היי לכולם, וברוכה הבאה לבלוגוסט יום 19. אני נראית היום מזהיר, מהמם, רד קרפט, הגלוז, זה הכל הילייט, זה שום דבר לא טבעי פה, אני 4 שעות ישבתי והתאפרתי ו... בשביל שיהיה לי את כל הגלו המהמם הזה. וואי, אני חייבת להתקלח וכוס עדיין בשיחות מהבוקר. השעה אגב, לא יודעת מה השעה, אני אגיד לכם את האמת, זה יום, היום היה כזה ממש כזה מוזר, כי אמרתי שבבוקר אני אשתדל לא לעשות כאילו כלום, אני ממש רוצה לנוח. עדיין עשיתי פה ושם דברים, אבל כאילו הייתי כזה, אמרתי אני לא מצלמת, ואז רק עכשיו התחלתי לצלם. הלו, מה קורה שם? מה את עושה, נעמי, תיזהרי. הם עומדים ככה ודופקים את הראש על הזה, על השולחן. anyways, אימאלה, כמה נושאים בשנייה. אז כן, א' כל, חייבת להתקלח, קוסט עדיין בשיחות, מהבוקר, כאילו באמת, כאילו יש לו back to back to back, כאילו יאללה, די כבר שחררו אותו, אני רוצה להתקלח. בניתי להם את הבית של החיות, שמתי להם כזה סדין מעל, שמיכה. אני קוף. אמא, אני הקוף? כן. תיכנסי קופיף. לא, אבל אני קוף. קוף, קוף, כן. אתם תאמרי לי קוף להיכנס לשם. קוף, תיכנס לשולחן, מתחת לשולחן. לא, בבית של החיות. קוף, תיכנס לבית של החיות. לוי, אתה יכול להפסיק לדפוק את הראש שלך בבקשה בשולחן? נעמי, זה את לימדת אותו, נכון? כן, אבל... אל תעשי את זה, אל תעשו את זה. סחרחורת. נכון, אל תעשו שהייתי סחרחורת. לא צריך. זה כל דבר שהיא עושה, זה באמת קוף. קוף אחרי בן אדם. כל דבר שהיא עושה, הוא עושה אחריה. תראו, כל דבר. אתם רואים? אתם רואים? כל דבר שהיא עושה אשכרה, הוא עושה אחריה. אני רוצה לבוא להזיז לכם. הוא נעזור. anyways, אני רוצה לתת להם לשחק לבד, לא להתערב להם, שיעשו מה שהם רוצים, רק שלא ידפקו את הראש שלהם בשולחן הזה. מכירות את זה שאתם אומרות, וואי, זה מה זה לא היום שלי? אמן היום הזה ייגמר. אז... ככה אני מרגישה היום, ממש. יצאתי סוף סוף ממקלחת, השעה 21:00. הילדים הלכו לישון. אמרתי, אני קצת, אני חייבת להתקלח והכל, ולא יודע, קצת לטפל בעצמי, ועכשיו אני בלי משקפיים, אז לא רואה כלום, לא רואה אף אחד במטר. רגע, אולי אני אעשה ככה. אני רוצה לעשות קצת, להוציא שערות סוררות. אני לא זוכרת מתי פעם אחרונה עשיתי גבות, כאילו הן פשוט לא צומחות לי, אבל לפעמים יש לי כזה פה שערה סוררת פה, ואני אשכרה לא רואה כלום, שנייה. יו, ונחתה לי פה טיפה על התמורות, לא הייתי בתמורות, נחתה לי טיפה על העדשה וגם פה, ואין לי כוח לנגב את זה כרגע. דווקא אם זה התחיל ממש סבבה, אמרתי, טוב, בחלק הראשון של היום אני לא אצלם, אני אנוח וזה, ובאמת לא צילמתי, ו... אני מסנברת אתכם, נראה לי עם המראה, כן. באמת לא צילמתי. ופשוט, כאילו סתם עשיתי דברים שהייתי צריכה לעשות, והכל, תזמנתי את הסרטון. ולא יודעת, זה מין יום כזה שכאילו, כולם מעצבנים אותי כזה. כאילו לא מישהו מיוחד, כן? זה לא שהיה איזה משהו, איזשהו משהו מסוים. זה מין, מכירים את הימים האלה שכאילו אל תיגעו בי? פשוט אל תיגעו בי? אז זה היה אחד מהימים האלה, וגם קוסטה שיהיה בריא החליט שלא מתאים לו מזגן היום, כי מסכן כשיש מזגן אז הוא מתחיל להשתעל. לא יודעת, אל תשאלו אותי. כאילו כן, אני יודעת שיש עניין כזה, אבל הוא פשוט לא רצה שאני אדליק מזגן. ומעבר לזה שהרגשתי שריחה, גם כולי הזיתי, כאילו הייתי דביקה כזאת, הזיתי. אז כנראה שגם זה לא ממש... תרם למצב רוח שלי, וסתם כאילו כל דבר שזה, כאילו נעמי חזרה מהגן שיגעה אותי, לוי זה שיגעה, כאילו כולם שיגעו אותי היום, באמת, כאילו אני חושבת שזה לא הם שיגעו אותי כמו ש... לא, אין פה כלום. כמו שאני כאילו
באופן כללי השתגעתי עם עצמי, לא יודעת. וגם אני מרגישה שהתזונה שלי הייתה מה זה על הפנים היום, באמת. אגב, זה הרוז ווטר עם הגליצרין שאני משתמשת עם הסבון לגבות. אז זה אותו דבר, אני, כאילו, הוא מיועד לזה שיש פריצות אותו על הפנים, כן? בקיצור, אז אני פשוט לא יודעת, הרגשתי שממש לא אכלתי טוב היום, ואני אהיה איתכם כנה. לרוב, כאילו, או שאני מכינה לעצמי איזו ארוחת בוקר קטנה, וכשאני אומרת בוקר אני מתכוונת שאני אוכלת אותה כאילו קצת יותר מאוחר ביום, ופשוט לא היה לי כוח להכין שום דבר. אז אמרתי, טוב, נו, יש לי תגדירה, אני אוכל אותה ארוחת בוקר מוקדמת, ארוחת צהריים מוקדמת. אז כאילו אכלתי את זה באזור, כאילו אכלתי כזה יחסית קצת, כאילו צלחת קטנה של הגדירה באזור 11:30-12 כזה. אמרתי, טוב, סבבה, סגר לי את הפינה. ואחר כך כשהילדים חזרו הביתה וזה, וכאילו בגדירה שכאילו שכנו אותה אתמול, למקרה שמישהו פספס, אז שמתי 5 תפוחי אדמה, אבל הם כאילו על גדירה ענקית ויצא מלא רוטב, אז ידעתי שכאילו קוסטה יעדיף לאכול את זה עם אורז. אמרתי, טוב, סבבה, אני אכין אורז. ואז הם אכלו וזה, ואז אמרתי, מה, אני עכשיו, בגלל שאכלתי בבוקר את הגדירה, אז מה, אני לא אוכל עכשיו, אני צריך להכין לעצמי משהו אחר? אז אמרתי, יאללה, אני אוכל את ה... שוב את הגדירה עם האורז. עכשיו, לא יודעת, לא אכלתי שום ירק כל היום, לא אכלתי שום פרי כל היום, כאילו אשכרה זה מה שאכלתי. אני מנסה לחשוב איזה עוד דברים אכלתי. מה אני אכלתי היום? אני לא זוכרת. אני חושבת שזהו, אכלתי פשוט פעמיים גדירה היום, פעם אחת ככה פליין ופעם שנייה עם אורז, כאילו. אז יכול להיות שבאמת בגלל שלא אכלתי ממש וריאטי של ירקות, אם בכלל, כאילו הירק היחיד שאכלתי זה היה הירקות פשוט ששמתי בגדירה, אבל זה לא באמת נחשב, כאילו אני מדברת על מלפון, עגבניה, דברים כאלה, וזהו, אז כנראה שגם זה תרם, וזה שהיה לי חם ממש תרם, ולוי היום היה לא רגוע, כאילו איך שהוא חזר, כאילו יש לו עכשיו קטע כזה שהוא, כאילו, הוא רוצה משהו מתחיל לבכות, עכשיו סבב, אני מבינה שזה הגיל והכל, אבל... היי אלוהים, תן לי כוח, תן לי כוחות וסבלנות. בקיצור, בשורה התחתונה, כולם התבנו אותי היום, ופשוט הרגשתי שזה לא היום שלי. אני מרגישה שזה לא היום שלי. ולא יודעת אם זה קשור או לא, אבל נכנסתי היום לפייסבוק. עכשיו תקשיבו, אני לא גולשת בפייסבוק, אני כאילו חושבת שזה 3 שנים, כאילו, פחות או יותר, אולי הייתי 10 פעמים בפייסבוק, כאילו, אני לא פעילה שם. ואמרתי, וואי, וזה מעניין מה יש בפייסבוק, לא יודעת למה אפילו. וסתם כזה נכנסתי, ובאמת לא יש שום דבר מיוחד, אז החלפתי כזה, יש לי דף שאני לא מתחזקת אותו, כאילו, אתם יכולים לחפש אותו, אבל כאילו, אני כרגע לא מפעילה אותו, יכול להיות שסתם אני אעלה לשם סרטונים כזה מהיוטיוב כזה, אתם יודעים, לעשות כמו תזכורת, שהנה על הסרטון או משהו. גם זה אני בסופק, אבל נראה. כאילו שזה עמוד, קוראים לזה פן פייג', אבל זה כאילו, פשוט עמוד, זה לא יוזר, זה עמוד. ושיניתי את הקאבר, עשיתי לו את הקאבר כמו שעשיתי החדש ביוטיוב, ושיניתי תמונה, וקצת שיניתי בביו, כאילו העפתי כמה דברים, הוספתי כמה דברים, אני כבר לא זוכרת מה עשיתי שם, וזה, וסתם כזה גלשתי כזה mindlessly. בקיצור, בלי יותר מדי זה, פשוט גללתי ככה בפיד שלי, וכאילו לא ראיתי שם, כאילו לא היה שם שום דבר מרגש, במיוחד שזעזע את עמקי נשמתי, פשוט יכול להיות שזה אולי תרם לזה שלא הרגשתי טוב כזה, כאילו נפשית כל היום, כי אני לרוב לא גולשת בפייסבוק, כאילו אתם לא תמצאו אותי שם. בקיצור, זהו, לפחות אני שמחה שעשיתי את ה-night time רוטין שלי, ו... אני מה זה מקווה שמחר אני אקום ברגל ימין. מחר נעמי, זה היום האחרון שלה בגן מחר, ולוי ביום שישי. אז כן, בשבוע הבא תכלס תכננתי כל מיני אטרקציות וזה. אז כרגע יום ראשון הוא בוקט אצלנו, זאת אומרת אנחנו כן עושים לאנשהו, וגם ביום שני כנראה. וזהו, שלישי, רביעי, חמישי, נראה מה נעשה, אין לי מושג עדיין. אני מקווה שנמצא משהו לעשות, אז אם יש למישהו הצעות,
אפילו במרכז וכאלה, כאילו אין לי בעיה, אז תעדכנו אותי, כי אני אצטרך להיות איתם באטרקציות, כי אחרת אנחנו נשתגע. למרות שאין לי בעיה להשאיר אותם יום יומיים בבית, אבל עדיין אני מעדיפה לעשות איתם ככה קצת אטרקציות וכאלה. זהו, בקיצור נראה לי שזה ולוג יחסית קצר היום, כי לא יצא לי כאילו בקושי לצלם, אבל אתם יכולים להבין אותי. וזהו, אני חושבת שמחר אנחנו, כמו שאמרתי, אני אקום רעננה, אני אתאפר, כי היום לא התאפרתי. תמיד כשאני מתאפרת זה עושה לי ככה טוב על הלב, ואני אתלבש מחר, ואני אוכל ירקות מחר, אני אכין לעצמי מחר סלט. וזהו, פשוט רציתי לחלוק איתכם, כאילו, אתם יודעים שיש גם ימים כאלה, ואתם יודעים שאני משתדלת להיות כמה שיותר פתוחה איתכם במסגרת הדברים שאני יכולה, שזה רוב הדברים. וזהו, אז גם פשוט רציתי לחלוק איתכם שיש ימים גם כאלה וזה בסדר, ואני לא מתבאסת על עצמי או משהו, אני לא כועסת על עצמי, אני פשוט צריכה לשכב עכשיו על הספה ולראות איזה סדרה, או פשוט לגרום למוח שלי קצת לעצור מלחשוב כל הזמן, וזהו, וללכת לנוח, לא ללכת לישון מאוחר. זהו, אני לא רוצה להגיד מקווה שנהנתם, כי לא היה יותר מדי ממה ליהנות בבלוג הזה, לא היה יותר מדי אקשן, אבל אני מקווה שנהנתם מהמונולוג שלי. תודה שאתן מקשיבות לי תמיד, וזהו, יאללה, חפרתי באמת עכשיו, יאללה, אני אוהבת אתכם, ביי.